וערב טוב, כיף שאתם פה איתנו. אנחנו, אתם לא מתבלבלים, זהו האולפן הפתוח. בועז לצערנו לא יכל להגיע היום. אני התאמתי את הבגדים עם השחור והשחור, וננסה לעשות עבודה לפחות טובה כמו. איתי באולפן נמצא מתן פלג, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. ערב טוב. ואנחנו נתחיל עם הנושא הראשון שאנחנו רוצים לדבר עליו היום. זהו פוסט שנתקלתי בו היום שפורסם אתמול על ידי מישהו בשם ארי גייגר, אני מקווה שאני מבטאת את השם נכון. הפוסט שלו מתחיל במילים, יהודי דתי שורף בלילה אחד ארבעה מסגדים, כעבור שבועיים הוא נעצר ומודה. חרדי שורף תוך 24 שעות מועדון של הומואים. אני לא אמשיך להלאות אתכם, אבל בסופו של דבר הוא אומר בעצם למה לא שמעתם על דבר כזה. בגלל שהיהודי הזה הוא חילוני, ולא מדובר על מועדון או על ערבים או שום דבר כזה. מה שנשרף לא היה מסגדים או מועדונים, אלא בתי דין רבניים. למה הוא לא ישמע על זה? למה אנחנו לא שמענו את זה? כי זה היה בידיעות צדדיות, כי הוא בכל זאת שמע על זה, כי הוא קורא מקור ראשון. בחדרי חדרים זה גם הופיעו, באיזה אתר שנקרא פוסטה. מה שאנחנו בעצם מסיקים מזה ומבינים, ואנחנו יודעים, גם אתה נצטרף אליי, הוא גם נתקל בהרבה מאוד מקרים כאלה, אני משוכנעת, שבהם דברים כאלו קורים, ואנחנו לא שומעים עליהם בגלל שאין לתקשורת אינטרס לפמפם אותם. אנחנו לא יודעים מי האנשים החילונים, אני לא אוהבת את השם, אבל את הכינוי, אבל מי האנשים האלה שעשו את זה, למה אנחנו לא יודעים? זה גובל באנטישמיות נקרא לזה, לא לעניין שאנחנו לא שומעים על זה. ואנחנו נתחיל עכשיו את התוכנית הערב עם הווידאוז ששולחים לנו האורחים בבית, תודה רבה שאתם שולחים לנו. עכשיו אנחנו נחליט מה ישמעו ומה לא. עכשיו אנחנו בדיוק, ערוץ 20, בשביל זה אנחנו כאן, אנחנו קובעים פה את סדר היום, אנחנו מעלים את הדברים שנראים לנו חשובים ורלוונטיים. אנחנו יכולים להתחיל עם הווידאו, חברים? שלום בועז היקר, שמי רועי שפרניק, אני מייסד עמותת קירות שקופים שעוסקת בכל תחום בעלי החיים. גילוי נאות, אני גם בן זוגה של טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. רציתי להעלות על סדר היום את כל נושא קרבות הכלבים. תופעה שרווחת מאוד בשטחים, אצל בדואים ובכפרים ערבים. הדבר הזה, מי שקצת נחשף, זה טרור נוראי, גם כלפי בעלי חיים, גם כלפי בעלי כלבים שנגנבים מחצרות, גם אם זה פיטבולים או אמסטפים לרוב, או כל סוג של כלב שיכול לשמש כפיתיון, זורקים אותם לזירה, קוראים אותם לגזרים, אלו קרבות עד המוות. הדבר הזה צריך לטפל בו ביד קשה ביותר. לרוב הארגונים והטיפוסים שמתעסקים בזה, הם גם מטילים אימה על התושבים בכפרים, הם מחוברים לארגוני הפשיעה, הם ארגוני הפשיעה עצמם, הם גם סוחרים בסמים, משתמשים בנשק חם, והם טרור לכל דבר פה במדינה שלנו. אנא, עלו את זה לסדר היום. חשוב שגם המשטרה שלנו תיכנס פה חזק ותטפל בדבר הזה מן השורש. אז תודה לרועי שפרניק ששלח לנו את הסרטון הכל כך כל כך חשוב הזה. מתן, אתה מכיר את הנושא? יצא לך להתקל בסיפורים כאלו? כן, האמת, קודם כל, האמת, כל הכבוד גם לרועי שפרניק וגם לטל גלבוע, שבאמת עושים נכון. עבודה מדהימה עושים בכל עבודה הנושא מדהימה. של גם זכויות בעלי חיים, גם נלחמים באמת, וגם פרצו לתודעת הציבור את כל הנושא הזה ממקום אחר, כי תמיד יש הרי תדמית כזאת לנושא של בעלי חיים, כאילו זה רק שמאל קיצוני וזה זניח, והם באמת פרצו את זה למקום שאנשים מבינים עד כמה זה חשוב, עד כמה זה לא נישתי. עכשיו, מה שהוא מדבר, זה כל כך גם מדאיג. אתה יודע, אני חושב שאיך שאתה מתייחס לבעלי חיים, זה איך שאתה מתייחס לבני אדם. אגב, אני אוסיף שגם בתנך כבוד לבעלי חיים, זה משהו שהוא חשוב, הוא נמצא שם, אנשים שוכחים את זה, ומשום מה, כמו שאתה אומר, מתייחסים לימנים כלא אוהבי בעלי חיים, וזה משהו שמנוחס לשמאל בישראל משום מה, למרות שמצווה זה גם להתייחס לבעלי חיים, וגם רואים את זה עם שמירת בשר וחלב, זה הכל מניעים הומניים. נכון, בטח, וגם כל האלמנט הזה, שהוא מדבר עליו, של אנשים הולכים, כן, גונבים מחצרות של בתים, כלבים אמרת ביהדות, מה זה כלב? כלב, כלב, זה כמו הלב שלך. אנשים אוהבים את החיות שלהם, את הכלבים שלהם, ואז גונבים להם כדי שיריבו אחד עם השני, וינשכו אחד את השני, וימיתו אחד את השני, זה כל כך נורא. וכמו שהוא אומר, בסוף מי שמתעסק עם זה, אנשים מאוד רעים, עבריינים, וזה שהם מסכנים את החיים שלהם,
רועי שפרניק והחבר'ה שלו, כדי לפתוח את זה, להגן על החיות האלה, זה כל הכבוד. אפשר לתת גם פרגון ליובל מנדלביץ' בעניין הזה? רצוי מאוד לתת, אני רק אגיד כמה מילים לפני, אם אתם רואים, כל מי שחבר בקבוצות כלבים, רואים גזעים מסוכנים שנגנבים או נעלמים מחצרות של בתים, אנחנו רואים את זה בלי סוף, יש אנשים שנכנסים לתוך כפרים, בשביל למצוא כלבים, להוציא אותם מהכפר, להחזיר אותם לבעלים. יש אנשים שהולכים לחפש את הכלבים שלהם ביד שתיים, והולכים לקנות אותם בכסף מכפרים. ועוד נושא שעלה גם בזמן האחרון, ואנחנו רואים אותו גם, זה החתולים הצבועים ברחובות. זאת אומרת, שמוצאים את החתולים עם צבע עליהם, אנשים לא מבינים במה מדובר, ומסבירים פעם אחר פעם, אלו חתולים שצובעים אותם בשביל להשליך אותם לקרבות. אנשים מהמרים כסף, איזה חתול יארגו קודם, כל מיני דברים כאלה באמת נוראים. ועכשיו באמת ניתן את הקרדיט שאנחנו רצינו ליובל מנדלוביץ', שאגב חברה שלי אימצה ממנו כלבה מדהימה שקוראים לה פוטש. הכלבה הזאת היא פיטבול, היא מאולפת אחרי שהיא עברה התעללות, היא עם הילדים בבית, מתנהגת כמו נסיכה כאילו הם שלה, יש חתול בבית שגדל גם איתם, הכלבים האלו הם לא רעים, השאלה היא איך מחנכים אותם ואיזה אהבה נותנים להם. נכון, ומה שהוא עשה, יובל, זה הוא פתח כמו מקלט לכלבים שגנבו אותם והתעללו בהם. כלומר, יש לזה עשרות פיטבולים וכלבים שנחשבים לי מאוד מסוכנים, אבל הם מסוכנים כי התעללו בהם, והוא מחזיר אותם לחיים, והוא מחזיר אותם למוטב, והוא מציל אותם מתוך אותם אנשים רעים, באמת רעים, ושוב, לא רוצה פה להיכנס כאלו שלא יגידו שזה תוכנית גזענית, אבל אין מה לעשות, בסוף צריך להגיד את האמת, המון מהקבלני כלבים האלה, הם באים מהמגזר הערבי, וצריך גם שם לבוא ולחנך, לבוא ולהעלות שם נכון, תודה. נכון, למרות שגם במגזר היהודי ובציבור היהודי לא חסרים מתעללים בבעלי נכון, חיים. נכון. אבל נראה לי שתחנו את הנושא הזה יפה יפה. אז בואו נעבור לסרטון הבא שלנו. מאיר אוחנה מטבריה. מה מאיר אוחנה מטבריה מספר לנו ערב היום? ערב טוב. ערב טוב לכולם. יש כיום ערוץ מיסיונרי שנפתח ומשדר, ואני חושב שזה בושה. וזה לא משנה אם יש חופש ביטוי או חופש המדע, עדיין מדינת ישראל צריכה להיות מדינה יהודית לפני הכל, ולאחר כך מדינה דמוקרטית. מה גם שגם שאמרתי שיש רשת חברתית שפועלת לסרבנות. אז צריכים לטפל בזה, ויפה שעה אחת קודם. תודה רבה ויום טוב. אז תודה באמת למאיר על הדברים. אני מסכימה איתו באופן חלקי. צריך להגיד שבהחלט אנחנו לא רוצים שיגרמו לאנשים לא להתגייס לצבא, אנחנו לא אוהבים לשמוע דברים שאנחנו לא אוהבים לשמוע ולא מתאימים לנו. חופש הביטוי צריך לעמוד ולהישאר, ואין מה לעשות, גם כשאנחנו שומעים דברים שאנחנו לא אוהבים, אנחנו נכבד את זה כמו שיכבדו את מה שאנחנו נאמר אם לא יאהבו את זה. מתן? אז זהו, אז פה באמת היא שאלה שאני גם שואל את עצמי. מצד אחד נכון, אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. הנה פה יש לנו סוג של מחלוקת. אם אנחנו מדברים על ערוץ מיסיונרי, כן? בסוף, מעל 2,000 שנה, אנחנו רצינו מדינה יהודית. זה, עכשיו, זה כמו, האם צריך לפרסם שרימפסים בפריים טיים? אני לא יודע. אני אישית לא חושב שכן. קשה לי עם זה. קשה לי עם זה. אז אני אתן לך את התשובה הזו. התשובה הזו היא בדרך כלל, האם מדובר בכסף פרטי או כספי ציבור. נכון. כספי ציבור, בדיוק. כספי ציבור לא אמורים לממן את הפרסומות של השרימפסים. ערוצים פרטיים. זכותם שיעשו מה שהם רוצים. פה זה מתחלק לדעתי, קודם כל יהודית ואחר כך דמוקרטית, אני מסכימה איתך, אבל תמיד ההבחנה צריכה להיות בין מה הציבור משלם עליו ומה פרטי, ואגב, הנושא הזה מתקשר באיזושהי מידה לתחבורה ציבורית נניח. אומרים, תחבורה ציבורית, משלמי המיסים, הדתיים או החרדים לא רוצים לשלם על אוטובוסים בשבת. לעומת זאת, קווים פרטיים כן מופעלים, וזה לא על חשבונם, ואז פחות יש חיכוך, אנחנו איכשהו מונעים את כל החיכוך הזה, אם מצליחים לעשות את ההפרדה בין כספים פרטיים. ובגלל זה ערוץ מיסיונרי, גם אם אני לא אסכים איתו, אם הוא ממומן מכספי ציבור מכספים פרטיים, הוא לא מעודד הסתה ולא מעודד אלימות, קטונו. אז שוב, לקחת את זה למקום של מימון ציבורי או לא, וזה אני חייב להסכים איתך, בנושא השני של עידוד סרבנות, פה אני חושב שזה חייב להיות שחור ולבן, כי גם סרבנות היא עבירה באמת על החוק. ברגע שיש פה עבירה, אז יש פה עבירה. אבל זה לא נכנסים למוסדות ציבוריים או לבתי ספר. עמוד פייסבוק שמעודד סרבנות, מה תעשה? זהו, אני חושב שגם פה, תראי, תמיד מדהים אותי ההבדל. בארצות הברית, בבחירות האחרונות, היה קצת שמועות על זה שהרוסים ימנו קצת פוסטים בפייסבוק,
כמעט חזרנו למלחמה הקרה. פה ממשלות זרות מממנות תעמולה נגד מדינת ישראל מבפנים, כן, לשינוי מדיניות הטרור, נגד חיילי צה"ל. בשום מדינה בעולם לא מרשים הדבר הזה שמחבלים שרצחו יהודים מקבלים הגנה של עורכי דין, כספים של גרמניה. שום מדינה לא הייתה מקבלת את זה. אז אני אגיד לך, אני אשאל אותך מה, במה צריך לטפל קודם? בכספים של גרמניה שמגיעים למחבלים? או באיזה עמוד עם כמה מאות תוקבים שאומר אל תתגייסו לצה"ל? בבג"ץ. למה? כי זה על הכל. כי זה על הכל. כי אז אתה פותר את הכל בבת אחת. אני מסכימה איתך לגמרי, אבל כרגע אנחנו לא עושים את זה, אז מתמקדים בדברים היותר רציניים לפני שהולכים לקטנים. השאלה היא באיזה מלחמה באמת יש לנו סיכוי לנצח. נראה שכרגע באף אחת, לצערנו. יישר כוח, מאיר. יישר כוח, מאיר, ותודה שאתה מביא לנו את הדברים החשובים האלו. אנחנו נצא עכשיו לפרסומות. שלום, ערב טוב, תודה שחזרתם אלינו לאולפן הפתוח עם אורלי רפפורט בדמות בועז גולן. איתנו נמצא פה באולפן מור חייק, ראש המטה החברתי להשבת הבנים. אהלן. נעים להכיר אותך וטוב שהגעת אלינו. מחר אתם מקיימים צעדה לאורך 2 קילומטרים ככיכר הצהל ועד כיכר ציון בירושלים עם סיסמת השבת הבנים. בוא תספר לנו, תיתן לנו רקע ובוא ננסה לדרבן ולהביא את הצופים שלנו גם להצטרף, לצעוד למען המטרה החשובה הזאת. כן, הקמפיין שלנו נקרא למה הם לא פה. אנחנו נמצאים בתקופה שהיא מאוד משמעותית. 6 שנים כבר חלפו, כמעט 6 שנים חלפו מאז מבצע צוק איתן. מאז שהדר גולדין ואורון שאול נחטפו, והאזרחים שנמצאים גם הם בשבי, אברה מנגיסטו והישאם שעבאן. אנחנו עכשיו בתקופת הקורונה, מציאות שבה חמאס פונה למדינת ישראל לפני חודשיים. פעם ראשונה שקורה דבר כזה, שחמאס פונה למדינת ישראל כדי לקיים איזשהו מסע ומתן. חמאס נדחקה לאיזושהי פינה, פאניקה הומניטרית נקרא לזה ככה. וזיהינו את ההזדמנות הזאת, ואנחנו קוראים למדינת ישראל ולעומדים בראשה לא לפספס את ההזדמנות. ולכן גם אנחנו מרימים את כל הקמפיין הנוכחי. קמפיין הנוכחי שאנחנו מקיימים אותו הוא בהובלה של הצוות, של הצוותים. הצוות של הדר. אני רוצה לציין אגב שבמשך כל שבוע אתם כבר במשך שנים מגיעים לאנדרטת חץ שחור, נכון? נכון. והצטרפו אליכם גם בצפון לאחרונה עוד אנשים שגם יוצאים להפגין בשלטים. נכון. ולהראות ולהחזיר את העניין הזה למודעות, לשמור עליו במודעות. כן, שבוע חולף היה שבוע 110 בחץ שחור. שבוע 110 שמשפחת גולדין בעצם מובילה את העניין הזה. העמידה איתנה, זה קשה מאוד, אבל זה, עכשיו אנחנו אחרי חורף מאוד גשום. כל יום שישי כמעט ירד גשם, ובכל יום שישי היו אנשים. אגב, אני הייתי שם גם. כן. נראה לי לבקר באנדרטת חץ שחור עם עידית סילמן. כן. פרת הכנסת לשעבר. נכון, אז נכון, היא באה לשם הרבה. אז זה באמת כאילו, זה איזושהי התמדה כזאת שאנחנו עומדים בה לאורך השנים, 3 שנים האחרונות. אבל אנחנו מבינים שלא משם רק תבוא הישועה. בסוף זה איזשהו בסיס. וחוץ מזה אנחנו צריכים באמת לעבוד בצורה מאוד רחבה. וזה אני אשאל אותך רגע, איך אתה קשור, מאיפה הכרת, איך הגעת לתפקיד הזה, איך הנושא כל כך קרוב ללבך, מה בעצם גרם לזה? כן, אני הייתי סטודנט עד לא מזמן. הייתי מעביר הרצאות במכינות ותיכונים. ובמסגרת ההרצאות שלי הייתי מדבר הרבה על הדר גולדין ואורון שאול. צוק איתן, אני הייתי במילואים, לא בעזה, בדרום הר חברון, הייתה תקופה מאוד משמעותית, תקופה מזעזעת, וגם בי משהו לא המשיך הלאה מצוק איתן. אמנם לא הכרתי את הדר ואורון, אבל יש לי הרבה חברים משותפים איתם, פיקעתי על המפקדים שלהם בקורס קצינים, והמון המון חברים משותפים גם מהשכונה וגם מהשותף שלי בירושלים, היה חבר ילדות של הדר. זה הנושא מאוד קרוב אליי באופן אישי. זהו, זה שלא הכרתי אותם לא מפריע לי לא להילחם עליהם. בוודאי, זה דווקא מחזק את הנקודה, זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד לצופים בבית. לא צריך בהכרח להכיר את הדר, את אורון, את אווירה ואת, סליחה, הישאם. הישאם. לא צריך להכיר אותם, הם יכולו להיות, אבל צריך להבין שהם יכולו להיות חברים של חברים, הם יכולו להיות בני משפחה שלנו. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על זה חלקנו כמשהו מאוד רחוק מאיתנו, אבל כמו שאנחנו יודעים בישראל, כמו שבישראל כל אחד מכיר מישהו שקשור למישהו, ובגלל זה האחריות שלנו כחברה על הבנים האלו צריכה להיות מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שיבואו הרבה מאוד אנשים.
אני רוצה גם רק להכנס לנקודה שאמרת, התחלת איתה, בנוגע לכך שהחמאס כארגון טרור עוד פנה אלינו למדינת ישראל בנוגע לקורונה. אתה יודע, אני גם דיברתי על זה עם שמחה גולדין לפני, חושב ששבועיים בערך. הנושא של עכשיו מדברים על שחרור מחבלים כן או לא, תהיה עסקה כן או לא. והוא אמר דבר נורא חשוב, אתה יודע, הוא אמר, איך בכלל עברנו מאפס לשחרור מחבלים? כאילו, איפה היו מקבלי ההחלטות, כן? איפה היו חברי הקבינט שפתאום כולם צועקים על לא יהיה שחרור מחבלים? איפה הייתם כשדיברו על הומניטרי למען הומניטרי? כלומר, ארגון טרור שמחזיק 2.5 מיליון אנשים בני ערובה בעזה, כן? כבר נמצא על הברכיים, ובמקום שעכשיו יגידו, אוקיי, אתם רוצים עזרה? אנחנו רוצים את הבנים שלנו הביתה, כי לנו יש ערבות הדדית. במקום זה, נגררנו עד לדבר על עסקה לשחרור מחבלים. אני חושב שזו תקלה ערכית כל כך חמורה. נכון. ואתה יודע מה? אסור לשחק את המשחק. אסור היום לבוא, לדעתי, הציבור לא צריך היום לבוא ולרוץ ישר לתוך, לא לשחרור מחבלים, אלא צריך לבוא ולומר לפני כן, תתביישו לכם חברי קבינט, שלא פעלתם למען שחרור הבנים שלנו. אגב, כאשר... באיזשהו מקום, אני חושבת שחלקנו קיוו שמבנט תגיע ישועה כשר ביטחון. בנט הרי מאוד קרוב לנושא הזה. אבל אולי מספיק זמן. אני מאוד ביקורתי המון פעמים לגבי נפתלי פה, אני כן נותן לו את טיפת הקרדיט, כי הוא לא היה מספיק זמן. ואתה מאמין שגנץ כן, אתם מאמינים שגנץ כן עומד מאחורי המטרה הזו ומחויב? גם נפתלי בנט עומד מאחורי. אני יודעת שהוא עומד מאחורי המטרה, אבל כמו שמתן אומר, כנראה שבאמת לא היה לו מספיק זמן. האם גנץ מגויס ואתם רואים אותו גם בקשר איתכם? כן, מה התקווה שלכם? הטלפון הראשון של גנץ היה למשפחות, בטקס הדלקת המשואות גנץ דיבר על הנושא הזה. אנחנו באופן אישי גם כמי שהיו פקודים שלו, ומובילים עכשיו את כל העניין הזה, מאמינים בו, שהוא, כמו שהוא שלח אותנו לקרב כמפקד, הוא גם ערב לנו כשר ביטחון וראש ממשלה חלופי, ואנחנו סומכים עליו שהוא יחזיר אותם. זה חשוב להגיד. זאת אומרת, אנחנו לא באים בגישה שלילית וזה, אנחנו לגמרי סומכים עליו, ואנחנו מקווים שהוא זה שיחזיר אותם. אנחנו לא, אנחנו סבעים ממאבקים. באמת, באנו לפה, אנחנו רוצים לגשת לדברים אחרים ולסיים את העניין הזה כמה שיותר מהר, זה לא מה שאנחנו אוהבים אותו. זהו, אני חושב שהנושא הזה הוא יותר מדי זמן נמצא, לא מאפשר לנו להתקדם הלאה. נכון, אבל גם, תשמע, גם האורך רוח שלכם, זקיפות עקומה והמסרים שאתם מעבירים, זה משהו שהוא באמת להצדיע לכם. המון פעמים תמיד היה חשש מטראומת גלעד שליט. שיהיה פה איזשהו... אגב, אם היו, אם מסדר הדר... יש סוג של טראומת גלעד שליט. בוודאי, אם היינו נופלים לשם, אז יכול להיות שהתקשורת המרכזית הייתה איתכם. חלק מהעניין של ה... אני מסכים. אבל אתם לא... הדבר הקל זה לבוא ולהגיד... הדבר הקל זה מבחינתנו היה לבוא ולהגיד, חבר'ה, לא מעניין אותנו, תעשו הכל בשביל להחזיר אותם. וזה בדיוק ההפך ממה שאנחנו אומרים. בדיוק. אנחנו אומרים, חבר'ה, העניין הסולידרי פה הוא על, על הפרק. אנחנו גם לא נלחמים רק על מישהו ספציפי, אנחנו נלחמים פה על ערך, ערך של סולידריות. ערך של סולידריות זה לא להגיד תעשו הכל, אבל אנחנו כן מציעים מה כן לעשות. ויש דברים שמדינת ישראל כן יכולה לעשות אותם. גם כבר הייתה צריכה לעשות מה? מתוך כן, לעשות כבר מזמן, לעצור את המסעיות, לעצור את הגל, לעצור את החשמל, לעצור את שחרור המחבלים שבין כה וכה משתחררים, לעצור את הביקורים לאסירים. נכון. יש הרבה דברים שמדינת ישראל עושה. הרי התנאים זה בכלל נושא בפני עצמו, הרי התנאי אסירים. לפני שבוע שוחרר מחבל בשם מחמוד סובחי חולס, שוחרר לרצועת עזה. כלום, כאילו, אתם יודעים, החבר'ה שלנו עדיין נמצאים בעזה. זה מציאות שהיא פשוט... אגב, המדהים היה שגם גופות מחבלים החזרנו. זאת אומרת, אני לא מדברת כבר על להחזיק את באמת את האסירים שבחיים, שכאילו יגידו, אנחנו חטאנו, זה כלואים אצלנו. גופות של מחבלים אנחנו גם החזרנו בשנים האלו, שזה משהו שהוא כמעט unheard of, להגיד, לא ישמע עליו, שאנחנו מחזירים אותם ככה ללוויות, בתנאי שלא יעשו לוויות המוניות, ויראו זיקוקים באוויר. כן, יש פה עסקה שנרקמת ומתבצעת כבר 6 שנים, זה לא מהתקופה האחרונה, היא מתבצעת פשוט במעמד צד אחד, קוראים לעסקה הזאת הסדרה, אבל זה עסקה. נכון. ומדינת ישראל את חלקה בעסקה משלמת כל הזמן. כן, כולל המחבלים שעכשיו אתה אומר, הרי זה לא פעם ראשונה. הרי מחבלים, צריך לזכור, בסוף, מחבל גם מהחמאס, נניח קיבל 40 שנה, על מה? על מה קיבל 40 שנה? על זה שהוא רצח חפים מפשע. אז נגמר 40 שנה, הוא אמור לחזור. עכשיו, אילו מדינת ישראל באמת הייתה חזקה בעניין, אז אתה אומר, עכשיו הוא יישאר פה, בכלא, כן? עד ששחררו הבנים. כלומר, וזה באמת המסר שצריך באמת להדהד גם הפעילות שלכם,
כל הזמן וכל הזמן, כי באמת, לעתים מפספסים את זה. וזה, המאבק שלכם, שוב, הוא לא המאבק של גלעד שליט, זה לא שחררו את הכל, העיקר ש, שנקבל, ושוב, ממש. זה להבדיל, וצריך באמת לחזק אתכם. אגב, אני רגע אתערב כאן, מה עם העבודה החדשה מול שר הביטחון פנים אמיר אוחנה? אני חושבת שאולי ממנו כן תגיע הגאולה מבחינת התנאי המחבלים. אני משערת שאתם גם בקשר איתו ופועלים מולו על הדבר אנחנו הזה. אנחנו עכשיו עובדים בכל הערוצים, הממשלה היא חדשה. באמת יש הרבה כיוונים שאנחנו הולכים בהם. וזו פעילות שהיא סובבת סביב השעון. זו פעילות שהיא לא רק שר לביטחון פנים, בכל הגזרות השונות. יש פה הרבה עבודה. חייב לומר רגע משהו, אני כמפקד מחלקה וסגן מפקד פלוגה, הייתי בגזרות ששחררו אליהם את המחבלים של עסקת שליט. אנחנו חווינו את זה על בשרנו, את העניין הזה, הבנו מה זה עושה לשטח, גם אם אומרים שזה לא עושה איזשהו... אנחנו מבינים את העניין הזה, ואנחנו מבינים שהעניין הערכי זה בדיוק האמירות שלנו עכשיו. אנחנו קוראים לכל הציבור פשוט לבוא ולתמוך בנו, אין יותר צודק ממה שאנחנו אומרים, אנחנו רוצים לסגור את המעגל הזה ולעשות את זה בצורה של להאמין בצדקת דרכנו, מה שנקרא. ממש ככה. נכון, ולקראת סיום אני רוצה להזכיר רק שמחר ההפגנה תצא ביום חמישי, הרביעי לשישי בשעה 4, צעדה לאורך 2 קילומטר מכיכר צה"ל ועד כיכר ציון בירושלים. כל מי שיכול להגיע ולתמוך במטרה החשובה הזאת, זה משהו ששווה לקום בשבילו מהבית, הוא חשוב מאוד. קומו, תצטרפו, ובעזרת השם, הבנים יחזרו בקרוב. תודה רבה, מור. שמחנו מאוד שהצטרפת אלינו. תודה. עלו והצליחו כולנו איתכם, לא רק אנחנו כאן, אני ומתן, כל העם מאחוריכם. ואנחנו נצא לפרסומות. שלום לכם, צופים יקרים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לאולפן פתוח, אני ומתן פלג, גם חיכינו לכם כאן. כן. אנחנו נתחיל שוב עם הסרטונים שהצופים שלחו לנו מהבית, כיף שאתם שולחים סרטונים לבועז, אנחנו רואים אותם ושמחים להגיב במקומו. נתחיל עם סרטון של יונה רוסמן, סליחה, מירושלים. אז פה מירושלים, עיר העתיקה של העם היהודי של מדינת ישראל, רק רציתי להעלות את הנושא של יהודי התפוצות שנמצאים בימים אלה במצוקה. אנחנו פה בארץ חייבים להגיד, יצאנו לאיזושהי שגרה של אחרי הקורונה, פתחנו את העסקים, את הלימודים, את בתי הספר, בחו"ל זה לא קרה, יהודי התפוצות עדיין נמצאים בבתים שלהם, עדיין אין לימודים, אין בתי כנסת, ויותר מזה, יש הרבה הפגנות בארצות הברית, כמעט כל עיר, ויש מקומות כמו בלוס אנג'לס שההפגנות האלה לקחו על עצמם תופעה, חלקם של אנטישמיות, ועושים נזק לבתי כנסת שם, וחייבים להגיד שיהודי התפוצות נמצאים בימים אלה במצוקה, והם חלק מאיתנו וחייבים לשים לב לזה ולחשוב איך אנחנו בתור מדינת ישראל, מדינת היהודים, יכולים לעזור להם. תודה רבה לך, יונה רוסמן, על הדברים המאוד חשובים שאמרת. באמת, יהודי התפוצות חווים את אותו קושי שאנחנו חווינו, יכול להיות שבעוצמה מוגברת אפילו בהרבה מאוד מהמקרים. וכן, אין ספק שבארצות הברית עכשיו האנטישמיות, שגם נוספת לכל הנושא הקורונה והבריאות, אני חושבת שמדינת ישראל עושה כל שביכולתה להביא את העולים לישראל. כמובן שאנחנו צריכים שגם הם ירצו לעלות. יש הרבה תוכניות לעלייה של יהודי התפוצות. אחת הבעיות שיש לנו בישראל היא באמת הצפיפות שאנחנו רואים בערים. אני חושבת שזה משהו שהתרחבות בנייה ביהודה ושומרון יכולה מאוד מאוד לעזור, גם בגלל יוקר המחיה, גם בגלל השטחים החדשים והנוספים. אנחנו, מדינת ישראל תעשה הכל, אני משערת, אני לא מדברת בשם מדינת ישראל, אבל זרועותינו פתוחות, ושכולם, כל מי שנמצא בחו"ל, כל יהודי התפוצות, בואו לישראל, אנחנו אוהבים אתכם. תמיד אני גם שואל את עצמי את השאלה הזאת, איפה אתה בתוך זה? כלומר, אתה צבר, ואתה אומר, כאילו אני צבא, גם את, נכון? האמת שאני לא ילידת ישראל, אני גם גרתי הרבה מאוד שנים בחו"ל. אני נולדתי בשוויץ, אני גרתי באיטליה, גרתי עוד פעם באיטליה, גרתי בארצות הברית. אוקיי, אוקיי, אז עכשיו אני... אז יש לי פרספקטיבה של שני הצדדים. אז אני אגיד לך דבר כזה, בתור מישהו כאילו נולד ממש בישראל, והמציאות שלו היא באה מפה, המון פעמים אני אומר, אנחנו, מדינת היהודים, היא נלחמת יום ביומו, ברוך השם גם זה נס גלוי יום ביומו, אבל אנחנו נלחמים על קיומנו פה כל הזמן. עכשיו, היו אנשים, ודאי גם ביהדות ארצות הברית, ואני לא מאשים אף אחד, אני מנסה לשקף את תחושה, כן? ואנשים אומרים,
מצד אחד, ערבות הדדית בוודאי, מצד שני, אנשים בחרו לא לעלות לפה, ופתאום קורונה, פתאום קשה, פתאום הפגנות, אז עכשיו הם כן רוצים לעלות. ואתה כאילו כצבר אומר, תשמע, למה לא באתם עד עכשיו? כלומר, יש פה איזשהו, יש כאן לבטים שעמוקים, כלומר, זה משהו ש... אני יודע שהרבה אנשים מעדיפים לא לדבר על זה, אבל זאת עובדה. זאת אומרת, אני חושב שבציונות גם, ערבות הדדית זה משהו נורא חשוב. וכמו שאתה אומר, צריך לעשות הכל. וזה יפה שמדינת ישראל שלחה מטוסים לפרו, להביא מטיילים. ויהודים מניו יורק הגיעו לפה. אבל משהו שאתה לא לוקח בחשבון, שגם הישראלים, גם הצברים, בסופו של דבר, אם אתה מסתכל אחורה, עלו לישראל בגלל שלא הייתה להם ברירה. זה כואב וזה לא נהגים להגיד, אבל הרבה מהיהודים עלו בגלל שלא הייתה להם ברירה. נכון, זה גם נכון, וגם באמת צריך לעזור להם. ואגב, גם אלה שעלו כי לא הייתה להם ברירה, אין להם פחות ערבות הדדית ולא סולידריות, אני חושבת שברגע שאתה מגיע לישראל ועובר את הכור היתוך הזה ומצטרף ומרגיש מה זה להיות ישראלי, אז בעצם נבנית בך הדדיות הזאת. נכון, תראי, אני מסכים איתך, ושוב, ליבי לכל יהודי שנמצא בגולה, כן, מבחינתי זה לאו דווקא יהודות התפוצות, הם פשוט בגולה. הגולה זה לא מקום טוב ליהודי. היהודי המקום שלו פה, כן? היהודי, הגדרה עצמית של היהודי זה פה, כן? סוכות אי אפשר לעשות בפולין עם סוכה בחוץ, כי אתה תקפה מקור. סוכות עושים בארץ, החגים... התקפה מקור זו הבעיה. כן, כי החגים פה הם על האקלים הישראלי. נכון. אנחנו חיים פה. נכון. עכשיו, אז, ובאמת, באמת מדאיג, אבל מה שגם את אומרת, ומה שגם... הוא אמר... יונה רוסמן מירושלים. כן. שבהפגנות האלה שאנחנו רואים עכשיו, יש גם את הפן של האנטי-יהדות. שזה לא רק אנטי-ישראליות, כי האנטי-ציונות היא גם אנטישמיות. וזה מבעבע, וזה מסוכן, וזה מפחיד. אבל אני עדיין בתוך הלבטים האלה, וכמובן שבעזרת השם, כל יהודי העולם יגיעו לפה, זה המקום שלהם. לא סתם אנחנו שוברים פה כוסות ונשבעים בחתונות שלנו, בטקסי האהבה, לא לשכוח את ירושלים. אין עוד עם שנשבע בטריטוריה, בטקס אהבה שלו. מסכימה איתך, ואנחנו נעבור עכשיו לסרטון הבא של עופר זכריה מעמק ישראל. אופק. בג"ץ דחה את העתירות נגד נתניהו, כי נתניהו לא פעל נגד בג"ץ. ותשימו לב, הגישו חוק לשינוי הוועדה לבחירת שופטים, וביבי פסל את הבקשה. הגישו חוקים נגד בגץ, וכל הזמן ביבי הגן על הבגץ. ובתמורה, הבגץ הפעם דחה את העתירות נגד ביבי. מותר להסכים רק חצי מהדברים, אחרי שאני אתקן ואגיד שאנחנו עכשיו האזנו, צפינו בגבי כהן מקרני שומרון, אופק זכריה, נראה אותו אחרי. תודה רבה לך גבי ששלחת לנו את הסרטון. וכן, בוא תתייחס אתה קודם, מתן, אני רואה שזה בוער בך. כן, אני אגיד לך את האמת, לעניות דעתי, נתניהו לא רצה להתעמת עם בגץ. לדעתי מי שהרכיב אותו על הנמר הזה, זה בגץ בעצמו והציבור. כי הציבור באמת, הציבור הישראלי הוא באמת דמוקרט. הוא לא מעוניין שאיזה קליקה קטנה משפטנית, בוודאי פוסט-ציונית, תשלוט עליו. אנחנו רוצים שהעם יבחר, אגב, זה גם החלום של הציונות, נכון? שהעם היהודי יחזיק את גורלו בידיו ויצא עם זה קדימה. עכשיו, אני לא חושב לחלוטין שבגץ עשה הנחות עם נתניהו בשום צורה. כל מערכת המשפט, כל מה שנקרא הדיפ סטייט, או כמו שאני אוהב לומר, המדינת מעל, כן? נלחמת נגד נתניהו. בצורה בלתי רגילה, בלתי חוקית, אז לא עשו לו הנחות, לא עשו לו בכלל הנחות. אני מאוד מסכימה איתך. זאת אומרת, אני מבינה איך אפשר, איך מישהו שרואה מן הצד יכול להגיד, כי אני חושבת שההיגיון של כל בן אדם אומר בעצם, רגע, למה הוא לא טיפל בזה, למה הוא לא טיפל בזה, מה הוא יכל לקבל ומה הוא אולי קיבל בדרך, תמורת זה שהוא לא נגע בעניין המשפטי משך 10 שנים, שבאמת... הרבה מהביקורת בימין מופנית כלפי בנימין נתניהו שהוא לא טיפל בנושא המשפטי, זה ממש למרות שערות, אני רוצה להגיד, של רובנו כאן. נכון. למרות הניסיונות של הילד שקד לעשות דברים בצורה אלגנטית, בסופו של דבר ראינו, הגיע לנו שר המשפטים ניסנקורן, וזה לא מספיק זז. כן, זה לא זז כן. מספיק, אבל המחשבה של מה קיבל... כל מי שניסה לפני כן חוסל, כן? חיים רמון בוודאי, חוסל. בוודאי, בוודאי. דניאל פרידמן חוסל. אין ספק. אנשים חוסלו. כל שר משפטים שרצה לעשות סדר. אגב, אני חושבת שלא הייתה ברירה באמת לבגץ לדחות את העתירות, כי אני לא יודעת מה מצפה לנו אחרי. נזכיר גם שחוץ מהכהונה של בנימין נתניהו, שאותה הוא אישר
את הרכבת הרשימה תחת כתב אישום, זה כן אושר, אבל החלק השני של כל מה שקשור להסכם, הוא השאיר לעצמו את, את האפשרות לדון בהמשך. כן, תראי, בסוף בגץ, אין גוף פוליטי, יותר פוליטי מאיך ששופטי בגץ מתנהלים, זה כבר להיות מפלגה. לכן אני גם חושב לגמרי שהביטוי מפלגת בגץ הוא כל כך מדויק. נכון, וכל הכבוד לשמחה רוטמן על זה. כן, כן. אמר, בראשית שמות, אמרת שם ופיצץ את הכדור. אגב, גם לברדוגו לתתי יש איזה כינוי כזה לבגץ נחמד. כן, כן, מפלגת סלאח א-דין. בדיוק. זה כל כך נכון, זה נכון פעמיים. קודם כל, צריך לזכור ש... לגוש האנטי-ביבי היה 61 חברי כנסת, היה לו רוב. אם בגץ היה לא פוליטי, אגב, אז הוא היה אומר, זה הזמן שלכם, רבותיי, לממש את הרוב הפרלמנטרי שלכם ולהיות מפלגה, להיות ממשלה. הם לא עשו את זה כי הם לא היו מסוגלים, אבל הם יכלו רק לקדם חוקים אנטי-ביבי. זה דבר שלא היה כדוגמתו. ובגץ, בגלל שהוא פוליטי, הוא לא התערב. אני מסכימה איתך, ותודה רבה שוב פעם לגבי כהן מקרני שומרון ששלחת לנו את הסרטון הזה. עכשיו אני רוצה להציג לכם את יהודה שרבני, רכז שטח תנועת אם תרצו, שמצטרף אלינו גם. נכון, אז אני חייב רגע גם להגיב לבחור הזה ולומר כמה מילים ממש קצרות. הגוש הלאומי, הוא יצא והריד את מדינת ישראל בהפגנות ובשיירות נגד העתירות, נגד הדיונים בכלל של בגץ, נגד ראש הממשלה, לא בגלל שהוא פחד האם יפסלו את ראש הממשלה, לא יפסלו את ראש הממשלה. הגוש הלאומי זעם עצם הדיונים, עצם זה שבכלל הגיע בית המשפט העליון ובכלל מעיז לקבל את העתירה של התנועה לאיכות השלטון ולשים אותה על השולחן, זה מה שהרתיח את כולם וזה מה שלא היה צריך לקרות. עכשיו כדי להתחבר לדברים שלך, אמרת שבגץ הוא מוטה פוליטית, אני רק רוצה להעביר לציבור כמה בגץ מוטה פוליטית. התנועה לאיכות השלטון ועוד עשרות עמותות שמאל קיצוני ועמותות שמאל מגישות אין ספור עתירות נגד בגץ. גם אם בגץ לא מקבל אותם, בסופו של דבר הוא לא פוסק להם הוצאות. סוף שבוע שעבר, ארגון הזכות המשפטית, נכון, הפורום המשפטי לארץ ישראל, ארגון ציוני, שהגיש עתירה באיזו סוגיה של מנדלבליט. נכון, עורך דין יוסף פוקס היה כאן גם באולפן השבוע. ופתאום, מי ביקש עתירות נגד הדבר הזה? בית משפט העליון בא אליהם בעתירות. למה הם לא באים לתנועה לאיכות השלטון? למה הם לא באים להדלה, לשוברים שתיקה, לשלום עכשיו, לכל העשרות ארגונים האלה? בגץ מוטה פוליטית, וזו הוכחה ראוי אף אחד לא יכול להפריך את זה בכלל. אני רוצה רגע לקטוע אתכם, כי אני קוראת עכשיו את התגובות. תסלחו לנו צופים בבית, okay, פעם okay. ראשונה שאני כאן מגישה איתכם את התוכנית. הנה, עכשיו אני מסתכלת על התגובות, אני גם איתכם, תרגישו בנוח להגיב. כן, אנחנו גם... שמחים שאתם מגיבים לנו. צריך לשים את השולחן, כן, זה אני, זה לא סגנון בועז, אני... זה מה יש, אם זה ננצח, גם לא סגנון בועז. נכנסנו לנעליים מאוד מאוד גדולות, ואנחנו בדיוק. שורדים בפנים. בדיוק. אז תהיו נחמדים וחביבים איתנו, אנחנו ננסה לקרוא ולהגיב להכל. אנחנו נציג את הסרטון הבא, נזמין אותם בקאסט שם להעלות אותו, של אופר זכריה, עליו דיברתי מקודם, מעמק ישראל. אופק זכריה, מה יש לך להגיד לנו? היי בועז, קוראים לי אופק זכריה מעמק ישראל, ובדיוק כרגע אני חוגג 18. אבל יש מה שגרם לי לעצור את החגיגות ולתמיכה בסרטון הזה. כולנו שמענו על הפוסט המזעזע והמעלה בעלילות דם ששיתפה הזמרת דואה ליפה. השנאה המדבקת כלפי המדינה שלנו ברחבי העולם היא לא דבר מפתיע. מה שכן הפתיע אותי זה שגלי צהל, הרדיו של החיילים שלנו, לא מוכן לגנות את השקרים ההזויים האלו ונותן במה לזמרת שמפיצה אותם למיליוני אנשים. בתור אחד שמתגייס לצהל עוד חודשיים, אני חייב להגיד שאני מזועזע מהשעוריה הזו. לא ייתכן שאלו שאמורים להיות הפה של החיילים שלנו יתמכו באויבינו. הייתי מצפה מהדוברים שלנו להילחם בכל הכוח בשנאה המופצת כלפינו ולא לשתף את הפעולה. כן. אנחנו ניסינו לעשות, זהו, ניסינו, אלי ציפורי לא פה ושפטה לא כאן. אנחנו פה נתייחס קודם כל לסרטון של אופק זכריה, בזמן שמתן ינסה להבין מה קורה בתגובות, תכתבו עכשיו, כי עכשיו אנחנו מסתכלים. יש כמה שמגינים אלינו ממש, ואומרים, תשמור את זה, פעם ראשונה שלהם. תודה. אז תודה לכם. עכשיו, בקשר למה שאמר אופק זכריה מעמק ישראל, אני חייבת להגיד שכשאני כתבתי בפעם הראשונה את האייטם הזה, ומה בדיוק הוא אמר, אני כתבתי ווליבה, של הזמרת ווליבה. אני לא ידעתי מי זו דואה ליפה. אני מרגישה בורות מוחלטת, אבל אחרי שהסתכלתי... ביוטיוב, אז פתחתי זאת בחורה שיש לה, אני מבינה שהיא צרפתייה, יש לה מיליוני צפיות ועוקבים, מדובר על מאות של מיליונים בגבוהים. ודואה ליפה יוצאת נגד ישראל בפוסט חריף במיוחד. היא שיתפה סטורי דרך פוסט אנטי-ישראלי, תמונות שמציג את חיילי צהל תוקפים ילדים פלסטינים,
והיא כותבת בפוסט, זה מה שקורה בכל יום בפלסטין. על מה מדבר אופק זכריה? על זה שגלי צהל ממשיכים להשמיע אותה. כן, יותר, גם תביני מה קורה פה. יש לנו פה זמרת, אגב היא גם נשואה למפיק, תומך BDS, פלסטיני, כן, ממש פלסטיני, מיליונר. והיא כותבת שם פוסט על זה שחיילי צהל יורים בילדים פלסטינים, מאיימים עם רובים על נשים פלסטיניות בהיריון, כל מיני שקרים ועלילות דם, כאשר חיילי צהל, אין צבא מדהים כזה למדינה, משכן של אור, שאין כדוגמתה, ופה באמת אופק, אני מאוד מעריך את מה שהוא עשה פה באמת בגילוי לב, ילד, בחור ב-18, הולך להיות לוחם בצבא, והוא אומר, רבק, איך יכול להיות שבגלי צהל, ברדיו גלי צהל, כן, מוכנים לשדר זמרת, שמדברת נגד החיילים. כאילו, אין טיפה סקיפות קומה. איפה הצבא שלך? אתה יודע מה, משום מה, אני יודעת שזה לא לגמרי מתחבר, אבל איכשהו אצלי זה בראש יושב. אתה זוכר את המלחמה של מירי רגב להכניס זמרים מזרחים לגלי צהל? כמה היא, באמת, היא צמצה, זה היה משהו שהיא שמה לעצמה כמטרה. אצלי, כשאני שרת התרבות, גלי צהל ישדרו את כל מגוון המוזיקה. עכשיו, אותם, את הזמרים המזרחיים בזמנו, חסמו בלי להתבלבל בכלל. נכון. זמרים מזרחיים, דתיים, פסלו. אבל זמרת כזאת, זה לא שחסרים זמרים, זה לא שחסרה מוזיקה, אתם לא צריכים להצהיר על זה בגלוי שאתם חוסמים אותה, לא צריך לעשות מזה שואו גדול. פשוט אין. פשוט לא להשמיע אותה יותר. אבל מה שגרוע זה שהם גם הודיעו, תראי, ברכות וכל הכבוד לתנועת אם תרצו, באמת, עשו עצומה בעניין הזה, אלפי אזרחים, אלפי חיילים במילואים, חתמו תוך 24 שעות על העצומה הזאת, ושלחו אותה לגלי צהל, והם שאמרו, אנחנו לא נחרים אף אחד. איפה סקיפות הקומה? איפה סקיפות הקומה? אני חושב שגם ככה הרדיו הזה, כן? למה המדינה דמוקרטית, לילה ולילה כמו מדינת ישראל, צריכה בכלל רדיו צבאי? נניח וצריך. סקיפות קומה. לא יכול להיות שאנחנו נהיה, אנחנו לא בגולה, אנחנו לא יהודונים קטנים. מי שמדבר אלינו ככה, הביתה. אני לא מקבל את זה. מאוד מדאיג אותי משהו. אני יודע שיש לנו לוחמים מדהימים שעושים קווים בעזה, עושים קווים בגולן, לוחמים היום רטובים. זה לא ילדי אינסטגרם. דיברתי עם חבר'ה מהסדיר היום, הם חזקים. חבר'ה טובים. אבל מצד שני, כל מי שמנהל את הרדיו, סליחה, זה חבורה של לטחים, לא יודע מאיפה הביאו אותם בכלל. הם לא משקפים את הצבא הלוחם שלנו, לוחם בגולני, לוחם בשריון, לוחם בנחל, לוחם בגבעתי. הם לא רוצים את השירים של מישהו שקורא להם רוצחים. מתן, אני רואה שלקחת את זה מאוד מזה, אז אני אתן לך לקרוא תגובות בזמן שאני רגע אגיב למרים שאומרת, גברת אמרת שתעני לכל שאלה, אז אני שואלת עוד פעם איפה בועז גולן ויורם שפטל. זה היום החופשי של בועז. אני לא, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודעת, אני יודעת שהוא לא יכל להגיע היום, אני גם לא יודעת איפה יורם שפטל. אבל אורלי ומתן, אנחנו פה איתכם באהבה ובשמחה, ואנחנו נעבור, לדעתי עכשיו... גם את מסי מחליפים די פעם בכדורגל, זה בסדר. אנחנו נעבור בבקשה לסרטון ששלחנו לנו רפאל וקנין מראשון לציון. לא פחדן, מי שאמר עליך פחדן, ובית לעניין האוניברסיטה העברית בירושלים, דיברת אתמול על כך שהיא לא עושה כלום מההנהלה. אני חושב שהנהלה קשה לה לעשות משהו מכיוון שהיא נמצאת מול אותם אנשים, מול אותם פעילים, ומן הסתם כנראה מרגישים גם מאוימים. אני חושב שבעניין הזה שיש אמרות כאלה נגד חיילי צה"ל, הלוחמים, היקרים שלנו, גיבורי החיל, אני חושב שכאן צריך להיכנס איזה גוף מסוים, כמו שב"כ, כמו מוסד, כמו משטרה, ולטפל בעניין הזה. אז אני מאוד מאוד רוצה מכאן שתשלח ממני הצעה שבעניינים האלה גורם חוץ יתערב. אוניברסיטה זה אוניברסיטה, זה לא אכיפת חוק, זה לא שום דבר. כן. טוב, תודה ששמעתם איתנו את הדברים החשובים האלו. אני אתן ליוזדה מתכונות אם תרצו להתייחס לדברים של רפאל. אז ככה, קודם כל זה מתקשר גם לאייטם הקודם, שגלי צהל לא גינו, בכלל לא גינו את הדברים שנאמר לך על צהל. שימי לב, גלי צהל ממשיכים לשדר. באוניברסיטה העברית, חיילי צהל ממשיכים להיות נרדפים. זה דבר עזוי. האוניברסיטה העברית בירושלים, חיילי צהל
צריכים להרגיש מאוימים על ידי סטודנטים ערבים שמגיעים לשם ונהנים מתקנות מיותרות שיש להם מעדפה מתקנת לכאורה. אגב, אני אגיד לך רק שרפאל באמת שלח לנו סרטון הרבה יותר ארוך, מפאת קוצר זמן לא יכלנו לראות את כל את כל הסרטון, ובאמת הוא מדבר על הדברים שאתה אומר גם. נכון, והמצב הוא, ואני באמת נזהר בדבריי ולהגיד את זה, אבל המצב הוא מזמן שאיזה סטודנט ערבי ייקח שם איזה משהו ויעשה איזה פיגוע ויפגע בחייל מכל ההסתה שמתרוצצת שם, והאוניברסיטה העברית אפילו לא דואגת לגנות את הדבר הזה, כאילו אפילו גינוי מינימלי, תשאו את הסטודנט הזה, תבררו מה קרה. היא לא דואגת לגנות, זה לא רק האוניברסיטה העברית, זה עוד אוניברסיטאות בארץ, ואנחנו רואים כמו שיש את החונטה המשפטית שאנחנו מכנים. ודאי. יש איזושהי דיקטטורה בכל מה שנוגע לאוניברסיטאות, לאקדמיה. כל הפוליטיזציה. תראה, הפוליטיזציה שאתה מדבר על הפוליטיזציה באקדמיה, קודם כל זה ידוע שהקול הדומיננטי באקדמיה הישראלית הוא פוסט-ציוני, אנטי-ציוני בעליל. כן? אני לא חושב שכמות המרצים, כן? הרוב הוא רוב ציוני שקט, רובם בארון. מי שעושה את הרעש ואת הצלצולים הם אנטי-ציונים ומקבלים המערכת הרבה נכון, מאוד רוח כפי. נכון, ואם הם מעזים בדרך כלל להתבטא, אז הם לא יזכו לעשות את הדוקטורט שלהם, כי אף אחד לא רוצה, לא ירצה להנחות אותו. אני גם, אגב, אני מבין את זה, זה פשוט לא יאומן שבהפגנות מרימים, של ערבים מרימים שלטים עם תמונות של שהידים, של מחבלים, וכולם אומרים שזה חופש ביטוי. עכשיו, ברגע שאתה, אגב, זה כל כך אבסורד, ערבים ויהודים בסוף לומדים אחד כתף על כתף בתוך הכיתה, וגם עושים ומעתיקים אחד מהשני ומסתדרים אחד מהשני, יוצאים אחרי זה הפגנות, קוראים... אגב, וזה מסובסד על ידי אזרחי מדינת ישראל. כן, את מסבסדת את הלימודים האלה. אתה לא מסבסד? נכון, אנחנו. גם יהודה מסבסד. זה הזיה, זה הזיה. גם הצופים. יהודה, אם תרצו מה אתם אומרים, מה אתם עושים בתוך האוניברסיטאות באמת... אז קודם כל, בשביל להילחם בתופעות שכאלו. ספציפית באוניברסיטה העברית בירושלים יש תא של אם תרצו מאוד מאוד תא חזק, שיש שם פעילים ציונים נלהבים ומפגינים נגד הדברים האלה ומוחים. היה גם הפגנה גדולה שהשתתפו עוד הרבה חבר'ה מהתאים הנוספים של אם תרצו מרחבי הארץ. אגב, אתה רואה שיש עוד תאים באוניברסיטה שמצטרפים אליכם? כן, כן, יש מגמה, יש הרבה סטודנטים ציונים שזה אוחז בהם. זה בדומם. וגם זה באמת מרתיח אותם לראות את הדברים האלה, שיש רדיפה אחרי חיילי צה"ל, זה כבר משהו שהוא לא בקונצנזוס. כן, זה הזיה. זאת אומרת, גם השמאל הציוני, גם הגוש השמאל הציוני, אומר לך, בונה, מה זה? אין יותר אנטי-ציוני מזה. כלומר, כשאתה מדבר על פוליטיזציה באקדמיה, ויש דברים הזויים, נכון? אתה יכול להתנדב היום בבצלם, כן, בתוכניות אקדמיות, נכון. באוניברסיטה העברית בירושלים, דברים הזויים. נכון. או מוקד להגנת הפרט שמגיע על מחבלים בבגץ. דברים הזויים. ואת זה הם מצדיקים בשם חופש כן. הביטוי. ופה, זה ממש, פה מסמנים חיילי צה"ל. עכשיו, אני חושב ששוב, זה בדיוק כמו, כן, כמו שדיברנו לפני כן, על גלי צה"ל, פה עוצר זקיפות קומה. אנחנו, גם חיילי צה"ל, בסוף, אף אחד לא הולך לצבא כי הוא מיליטנט. פה נכון. מגנים על הבית. אתה מגן על אמא שלך ועל אחותך ועל הבת שלך. ולכן אתה בצבא, אתה מגן על הבית. ואם אנחנו לא נהיה מסוגלים להגן על החיילים שלנו מבפנים, באמת, באמת, אני לא יודע מה יהיה. אף אחד ישמור עלינו. אז כן? חבר'ה, לפני שאנחנו יוצאים לפרסומות, אני רוצה להתנצל בשמי ובשם מתן, שאנחנו, הכישורים שלנו, למרות שאני אישה, ובגדול אני אמורה להיות מסוגלת לעשות שני דברים בו זמנית, זה אחד מדבר, השני בודק באמת מה אתם כותבים לנו. אנחנו נצא לפרסומות ונראה אתכם אחרי, אנחנו פה באולפן הפתוח. ערב טוב, ותודה שחזרתם אלינו לאולפן הפתוח, וזה הכי בועז שתצליחו להוציא ממני הערב. אנחנו שמחים שאתם פה איתנו, אנחנו עוברים לסרטון הבא של אלון מליק מרמת גן, ששולח לנו גם דברים חשובים מאוד. בבקשה, אלון מליק. היי בועז, שמי אלון מליק, ואני מבקש שתדבר על בעיית הגנבות מהבסיסים בדרום ואובדן הריבונות באופן כללי בדרום. מה שנחשפנו אליו בימים האחרונים, שחיילי צה"ל נאלצים לרדוף אחרי פושעים, ולאחר מכן דובר צה"ל עוד לא מגבה אותם, זה רק חושף ומזכיר את הבעיה האמיתית בנגב. הבעיה היא שצה"ל והמשטרה זורקים אחריות מאחד לשני, במקום לקחת אחריות על הדבר הזה ולהתחיל לטפל. לפני 3 שנים הובלתי עצומה של מילואימניקים, למעלה מ-3,000 חיילי מילואים וקצינים במילואים חתמו על עצומה שקורית ומתחננת כמעט לרמטכ"ל לטפל בדבר הזה. אני מבקש ממך, תציף את העניין הזה, חבל שלוחמים וחיילים בצה"ל ישלמו מחיר בדם על ההפקרות הזאת. תודה רבה.
אז כמובן, אנחנו כאן מסכימים מאוד עם הדברים של אלון. אני חושבת שזה מתקשר גם באיזושהי צורה. מקודם שאלתי את האורח שהיה כאן מור, קשר לצעדה שמחר, אם יש תקווה שאמיר אוחנה, כשר לביטחון פנים, באמת באיזשהו מקום ייקח אחריות. אנחנו רואים את, באמת חוסר לקיחת אחריות שהייתה בין צה"ל, בין משרד הביטחון, לבין המשרד לביטחון במשטרה, אנחנו פנים במשטרה. אנחנו ראינו את זה גם בנגב, אנחנו רואים את זה גם ביהודה ושומרון, אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקומות בארץ, ובאמת הגיע הזמן שמישהו ייקח אחריות. ויהודה, שרכז שטח אם תרצו, אני חושבת שגם אתה תוכל להתייחס ותרצה להתייחס. נכון, אז אני רוצה לחלק את זה לשני חלקים. בחלק הראשון, בחלק האידיאולוגי, שדוד בן גוריון הקים את מדינת ישראל, החלום שלו, ספציפית לגבי הנגב, זה היה להפריך את השממה שמה, חלם להקים שם יישובים ציונים, עבר בסוף חייו לשדה בוקר, לאזור שמה, ואני מאמין שהוא לא שמח לראות את מה שהוא רואה היום, שהנגב נהפך באמת, המערב הפרוע, זה נהיה מדינה אחרת, אתה הולך שמה, נשקים ברחובות, דברים הזויים, זה דבר שהוא בטח לא צריך לקרות במדינה מתוקנת, כל מדינה, ובטח לא במדינה יהודית, שיהודי צריך לפחד ללכת בכל מיני מקומות בדרום ולחשוש לחייו. זה הדבר הראשון. הדבר השני, שקשור לצאלים. לדעתי, דין צאלים כדין הקריה. ואני אסביר גם למה. אם חס ושלום יגיע גורם זר וינסה לטפס על הגדרות בקריה, תוך 3 שניות הבן אדם יקבל כדור למרכז מסה בגוף, ייפול על הרצפה ויחסלו אותו. כיום, אם גורם זר, אגב, בדואי... זה במקרה טוב. זה במקרה הטוב, במקרה נכון. אם כיום, אם מגיע גורם זר או בדואי עם טרקטורון, מגיעים לצאלים, מגיעים, שולפים ממלחים, שולפים מחסניות, שולפים משקפות לילה לחיילים, מה זה הדבר הזה? באמת, אני לא סתם גם מדקלים פה את הדבר הזה, דין צאלים כדין הקריה. אם בן אדם בקריה מגיע וחודר לתוך בסיס ומקבל כדור בראש, ככה צריך להיות גם בצאלים. החיילים צריכים לתת את מירב ההרתעה גם להם וגם לכולנו, זה דבר שהוא... לגמרי מופרך והזוי, באמת. וואו, אתה צודק, רגע, אני רק רוצה להגיד שליאור אזולאי כתב לי, אור לי, תני גם למתן לדבר, הבחור מבוהל. כן? אני לא יודעת אם אתה מבוהל, אבל בבקשה. לא, אני אתן לך את הבמה. אני אגיד לך, קודם כל, זה מאוד יפה שהתחלת עם בנגב ייבחן העם בישראל, זה באמת מה שאמר בן גוריון, זה מאוד נכון. גם אני, אגב, חילקתי את זה לשניים. יש לנו פה את הבעיה של צה"ל, ויש לנו פה את הבעיה של הנגב. צה"ל, זה מדהים, כי זה כבר האייטם השלישי שאנחנו מדברים על זה, פשוט בהופעות טיפה שונות. זה שגלי צה"ל לא מוכנים אפילו לגנות זמרת שמדברת נגד החיילים, וזה שבאוניברסיטה העברית זה חופש ביטוי לסמן חיילים במדים, וזה שכרגע לא מגבים את חיילי צה"ל כמו שצריך. אגב, המח"ט של המפקד הבסיס בהתחלה, הוא גינה את החיילים שרדפו עם הג'יפ אחר הגנבים. ואחר כך הגיע סגן הרמטכ"ל ואמר שמה שהם עשו זה בסדר. יש בעיה עמוקה מאוד בצה"ל, וזה בעייתי מאוד. עכשיו, זה משהו שצריך להיות מאוד מאוד מודאג לגביו. עכשיו בואו נלך רגע לנגב. בנגב יש איזה בסביבות כרבע מיליון בדואים, כן? שעושים מה שהם רוצים. תראי, יש בעיה מאוד חמורה, יש בעיה מאוד מאוד חמורה עם הבדואים בנגב, בעיה מאוד מאוד מורכבת. אני ראיתי השבוע, דובר כאן, דיברנו בערוץ על בנייה שמתחילים בדרום הר חברון, באיזשהן מנהרות שצופות ממש על באר שבע. כרגע נראה שהם עושים את זה בנסיעה. גם אני שם את דרום הר חברון בצד ומסתכל רק על הר הנגב, ממש האזור של שדה בוקר. צריך גם לזכור שאגב, האזור של צאלים, מה שיש, ביר הדאג', כן, שמשם מגיעים, זה ליד קיבוץ רביבים. איפה שבאמת משם מגיעים כל פורעי החוק, בשנות ה-90 לא היה שם בן אדם אחד, אוקיי? זה 8,000 איש היום בביר הדאג', מקום מסוכן, נראה כמו עזה, וגם אם רוב הבדואים בנגב הם אנשים טובים, בסוף כמות האנשים העברייניים, הפליליים, אלה שמחזיקים נשקים בטנדרים, שזה פשוט דבר מאוד מסוכן, הם לא יעצרו, וחיילי צה"ל ישלמו בדם, והנגב זה מקום פרוע, ואם לא נעצור, זה יהיה מאוד מסוכן. נכון. ומילה לסיכום בעניין הזה, שזאת בושה שמדינת ישראל, מדינה כל כך קטנה, אנחנו מאבדים אותה על מה? לתנועה האסלאמית ולחוסר ריבונות וחוסר משילות, מאוד מפחיד. לשר אמיר אוחנה, יש עבודה מאוד קשה. בהנחה שהוא ייקח על עצמו, ואגב, אנחנו סומכים עליו, הוא ייקח את האחריות הזאת. אני אחזור למשהו שאמרת מקודם בקשר לצה"ל וצמרת צה"ל, כמו באקדמיה, כמו במשפט, מי שיכול להתקדם זה מי שיכול להתקדם, ואנחנו יודעים מי יכול להתקדם. אנחנו נעבור עכשיו... בוגרי קרן וקסנר. מה? בוגרי קרן וקסנר, בדיוק. אנחנו לא...
אתה רוצה להזכיר איזה שמות מקושרים אליהם? האמת, כוכבי, שאני מקווה שלא, שהוא ימשיך היא... לעשות חייל, אבל כוכבי הוא, גם, הוא בוגר של קרן וקסנר. אני גם בדקתי את הנושא הזה, איך שהוא מונה, פתחתי את האתר ולראות מי הבוגרים של קרן וקסנר, ראיתי כוכבי, אמרתי וואי, מה יכול לקרות לנו כאן, אנחנו נקווה באמת שהוא לא יתהפך. נכון. אנחנו נעבור לסרטון הבא של מוטי גריינמן מירושלים. ערב טוב, בועז היקר והאהוב, שלום לכל צופי ערוץ 20. הנושא שאני רוצה להעלות לדיון הערב הוא יציבות שלטונית במדינת ישראל. והשאלה היא מאוד פשוטה, האם זה נכון שחילופי ממשלה וחילופי שרים בראשות משרדים בקצב מאוד גבוה, כמו שאנחנו רואים פה בשנים האחרונות, לצערנו הרב, זה מונע מהדרג המקצועי ליישם תוכניות ארוכות טווח שיכולות ואמורות להועיל ולשפר את איכות החיים של כולנו פה? ובמידה וכן, מה אנחנו יכולים לעשות כאזרחים שרוצים לשמור ולשפר את מדינת ישראל, את הבית שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את זה? אז יש לנו שתי דקות בדיוק לדון על זה, ליהודה, אבל יש איזה חילוקי דעות. בוא תגיד אתה מה אתה חושב. אני אמרתי שאני לא מסכים איתו. תראי, כשטראמפ ניצח בבחירות, אז הדבר הראשון שעושים 5,000 פקידים שעובדים בבית הלבן, לוקחים את הדברים והולכים הביתה. למה? כי כששר מגיע, הוא צריך לממש את המדיניות של הבוחרים שלו, ולא את המדיניות של הפקידים של השר שלפני כן. לכן, לדעתי, השר צריך למנות את הדרג המקצועי ולממש את המדיניות שלו. אז מה שבדיוק הוא אומר, מה שאומר לנו כאן מוטי מירושלים, הוא אומר, בגלל ההתחלפות הכל כך מהירה של השרים, גם אם הם, אגב, הם לא מחליפים לצערנו, והפקידות נשארת אותו דבר, ובגלל זה לא משתנה כלום. אבל גם אם היה משתנה, כל פעם שמתחלף שר, היו משתנים כולם תחתיו, אז בפרק זמן בין בחירות לבחירות אצלנו, ספק אם היו מצליחים לעשות שינויים גדולים. הפרק זמן במדינת ישראל בסדר, הוא 4 שנים, זה היה מקרה קיצון של שנה. במשרד החוץ יש עדיין אנשים מתקופת אוסלו, כאילו, שתבינו איזה בעיה חמורה יש היום. זה, גם בסטייט דיפרטמנט בארצות הברית, אגב, הוא שמאל. זה כולם ידוע, זה ידוע לכולם. אבל פה, זה פשוט בכל מקום. ותמיד תקחו את ההשוואה הפשוטה. 8,000 יהודים מגוש קטיף, היה אפשר לזרוק ככה, כי כל הדיפ סטייט הייתה בעד. 2,000 מסתננים לא היו מסוגלים לזרוק מפה, כי כל הדיפ סטייט הייתה נגד. נכון. זאת הבעיה, וזה אי משילות. נכון, אני מסכימה איתך. ואנחנו לקראת סוף השידור שלנו היום, האולפן הפתוח, אם יש כאן איזושהי תגובה אחרונה שנצרי, כוכבי הרמטכ"ל לא אמר מילה על המקרה עם הבדואים, כוכבי לא תמך בחיילים, מתן תענה, זה שוב ליאור אזולאי. לצערי הרב, אני לא חושבת שיש לנו זמן שמתן יענה. אני אגיד לך בקצרה, בכל זאת, נגנוב סוסים. כן. בסוף צה"ל חייב להתעורר ולהתאפס על עצמו. את כל הדוברות צריך לתת לאנשים ששירתו בגולני ובגבעתי ובצנחנים ובשריון, וסליחה, לא לתת לכל אחד, סליחה, לכל צהוב בצפון תל אביב. כי אני יודע שתפעמים אני לא... דבר, אנחנו פה באולפן הפתוח. יש הרבה ג'ובניקים שמעובבים את המדינה, אבל לא רוצה לדבר נגד ג'ובניקים. אבל בסוף אני רוצה שבדוברות של צהל יבואו אנשים לוחמים. לוחמים. תודה רבה לך, מתן פלג, שהיית איתנו. תודה רבה גם לך. תודה רבה, יהודה שרבני. אני הייתי אורלי רפפורט, למי ששאל ולא הבין איך קוראים לי. תודה שהצטרפתם אלינו כאן באולפן הפתוח. תודה על הסבלנות, שיהיה לכם לילה נהדר, ובועז יהיה פה איתכם ביום ראשון.